מסקנה אני הולך לכתוב מהי השפעת הפעולות האלמנטריות על הדטרמיננטה. אז א', החלפת שורות, מה עושה? בטח משפיעה. הופכת סימן. ב', הכפלת שורה בסקלר אלפא שונה מ-0. מה עושה? בטח בשנה. מכפילה את הדטרמיננטה באותו סקלר, נכון? נכון? מה? לא, הכפלת שורה. אז מכפילה את הדטרמיננטה בסקלר אלפא. ג' הוספת שורה מוכפלת בסקלר לשורה אחרת, מה? לא משנה את הדטרמיננטה. לכן, סוג של מסקנה למסקנה, לכן, אוקיי, אמר, אמר דניאל, מסקנה מסקנתית. לכן, פעולה אלמנטרית משפיעה על הדטרמיננטה בכפל בסקלר שונה מ-0. נשים לב שפעולה אלמנטרית משפיעה על הדטרמיננטה בצורה של כפל בסקלר בהכרח שונה מ-0. למה אני טוען את הדבר הזה? בואו נעשה טבלה. פעולה, השפעה, כפל בסקלר. הפעולה, החלפת שורות. החלפת שורות, ההשפעה של זה, היפוך סימן. היפוך סימן זה איזה כפל באיזה סקלר? בהכפלה במינוס 1. יופי. פעולה שנייה זה הכפלת שורה בסקלר אלפא שונה מ-0. אז ההשפעה היא כפל באלפא. אז מה אלפא של מכפיל? אז מה הסקלר של מכפיל? אלפא. יופי. פעולה הוספת שורה לשורה אחרת. מה? היפוך סימן. היפוך סימן. הוספת שורה לשורה אחרת. אמרנו שזה לא משפיע. ולכן הכפל באיזה סקלר? אחד. לכן בסופו של יום, כל הסקלרים שיש לי פה, סקלרים אלה, שונים מ-0. אוקיי. זה עכשיו תכונה שבע, נכון?
הכפלת שורה בסקלר שונה מאפס.